סוואדיקה, וברוכים הבאים לכל הג'וס ברילוקיישן. הפודקאסט שמספר לכם על כל מה שבאמת קורה, כשמחליטים לעזוב הכל ולגור בחו"ל. אנחנו רון ורוני, רילוקייטריות כבר 3 שנים, והחברות שלנו נוצרה ממש כאן. מזמינות אתכם להצטרף אלינו, לצחוק איתנו, ולגלות איך זה באמת נראה מבפנים. אז בואו נתחיל. שלום חמודה שלי. שלום אהבה שלי. ברוכה הבאה. איך אני נמצאת? איזה כיף שאנחנו פה, שהתחלנו לעשות את הדבר הזה. סוף סוף. ממש. אחרי שקבענו וביטלנו וקבענו וביטלנו. כרגיל. אני רק רוצה להגיד שאני לא הולכת להתחייב על שום דבר שהולך לצאת מפה. אני לא הולכת להבטיח שום דבר שהולך לצאת לי מהפה, בדיוק. אנחנו בסך הכל עושות פאן. עושות פאן. מדברות על החוויה שלנו, כן. על המעבר שלנו, ועל 3 שנים האחרונות. אותו יש אניברסרי של 3 שנים בתאילנד, וזה זמן טוב לעשות פודקאסט. לגמרי. לראשונה. אז בואי, תתחילי ותספרי לי, ולנו, למה בכלל עברת לגור בתאילנד? אז טוב, הסיפור שלנו של המעבר לתאילנד, וזה היופי שבשיחה שלנו שזה כזה שונה, כי אני גדולה ממך ב9 שנים. אבל מי סופר? ובדיוק חגגנו יום הולדת 30 ו-39. סליחה שחשפתי את זה ככה על ההתחלה. אמרנו שלא מדברים על זה, אבל בסדר, אני רגילה כבר שאת צורפת אותי על ידי חייבת, השמאל, עד שחיכיתי לזה 3 שנים. שום בעיה. אז אני רוני ביבר. נעים להכיר. אני בת 39, נשואה לגל. אנחנו הורים ל7 ילדים מהממים. השביעי שנולד פה בתאילנד, שזה נראה לי פודקאסט במספר 6-7 שנעשה בעזרת השם. אנחנו הגענו לכאן בגלל שהיה לנו חוויה מאוד אינטנסיבית אחרי הקורונה, שבעצם כינסה אותנו לתוך חינוך ביתי, ואז הבנו שהמסגרות לימוד בארץ די בעייתיות. גם היינו על הרצף של הדתי, ולא ידענו אם להיות חרדים, דתיים, חזרנו בתשובה, ובתוך הדבר הזה היינו צריכים למצוא את המסלול הכי נכון לילדים שלנו, וכאילו עברנו על כל הרצף, חרדי מאוד, חרדי נורמלי, דתי-לאומי כזה, ולא הצלחנו להסתדר עם המסגרות לימוד, ואז שהגיעה בעצם קורונה, החלטנו להכניס את הילדים הביתה לחינוך ביתי. אבל מסתבר שלהיות עם 5 באותו זמן בחינוך ביתי, זה דבר מאוד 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 קשה. אחרי שהקורונה התחילה ככה לתפוס תאוצה, נסענו לטיול, 0.5 שנה היינו בטיול באירופה, והבנו שהקונספט הזה של חיי משפחה ביחד, דווקא נחמד לנו ויפה לנו, אבל היינו צריכים לחזור, כי הייתי צריכה ללדת את ביתי השישית, אביגיל, ואז שחזרנו לפה, עוד פעם מצאנו את עצמנו בלחץ וסטרס, העסקים שלנו, חזרה לארץ. לי יש גן ילדים בארץ, ובעלי הוא רואה חשבון, והוא גם עצמאי, ופשוט הרגשנו שיחד עם החינוך הביתי, הכל זה פשוט, אנחנו מרגישים שאנחנו טובעים לאט לאט, ורק האף שלנו מעל קו המים, ואנחנו פשוט מאבדים את זה. ופשוט חשבנו, מה אנחנו עושים? הרי הבנו שבאירופה אי אפשר להישאר, פחות פופולריים שם, נגיד, בתור ישראלים, 3 חודשים. וזה היה מזמן. וזה היה עוד לפני, before. בדיוק. ואז גל אמר יום אחד, את יודעת מה? את רוצה חינוך ביתי? אנחנו אורזים את עצמנו ונוסעים לתאילנד, אני מביא לך מנקה, אני מביא לך נני, אני מביא לך מה שאת רוצה, תהיי מלכה. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, אתה יודע מה, סבבה. כאילו זה היה כל כך תלוש מבחינתי, כי תאילנד זה כאילו, זה כיף לחופשה ואיקיישן פאן, אבל לגור כאילו זה היה נראה לי מופרך, אבל המצב היה כזה חמור, שאמרתי, יאללה, אין לי מה להפסיד, כאילו. בחודש, מכרנו את הרכבים, הזכרנו את הבית, ארזנו את הדברים, מסרנו כל מה שלא היה צריך, שמנו במחסן מה שרצינו לשמור, כרטיסי טיסה, one way ticket לקוסמוי. ואז באמת שהגענו לכאן, כבר ראיינתי נני זה מהארץ, הגענו לאיזו דירה של Airbnb, וילה של Airbnb, וכבר את כאילו על הנוף ובריכה וזה, כל התנאים של תאילנד. ובבוקר, אני לא אשכח את זה, קמתי בזריחה, ואביגיל לא תינוקת, בת 0.5 שנה, ואני הורדתי איתה למטה, נני אחת הייתה עם הלל, ושיחקה איתה, עשתה איתה משחק זיכרון, והייתה מבשלת שבישלה ארוחת בוקר, ואני יורד במדרגות עם אביגיל, ואני כזה, Is this my life? Oh my God, I think I like it. וזהו, פשוט כאילו, לא היה בכלל ספק שכאילו אנחנו כאן להישאר, וזה פשוט ההצלה, ו-the rest is history, מה שנקרא. חד משמעית. ומה הביא אותך אלינו? אז ככה, איזה קטע שגם אצלי וגם אצלך, בסופו של דבר מי שבא ואמר, בואי נלך לגור בתאילנד, זה לא היה לא אני ולא את. הגברים, אה? זה הגברים. אז בערך, אומרים, אוקיי, מההתחלה. אוקיי, אז אני רון, אני בת 30, אני נשואה ללא ילדים, עדיין. כן. ואנחנו גם פה 3 שנים.
ובעלי מתעסק, אני מאמנת כושר, בעלי מתעסק בשוק ההון. בעלי, עמרי, קצת לפני הקורונה, בא אליי ואמר לי, ממי, תקשיבי, אני לא רוצה להלחיץ אותך, אבל הולך לקרות משהו. לא מלחיץ בכלל. בכלל. סבבה. בואי, נעשה איזה תוכנית מגירה, נארוז איזה מזוודה, אולי נעבור לגור בתאילנד. שומע, חמוד. לא, איזה תאילנד, יש לי פה משפחה, יש לי פה חברים, לא יקרה. איכשהו כזה דחקתי את זה הצידה, הגיעה קורונה, הייתי תקועה בבית, ולא כולם מכירים, אבל את מכירה אותי ויודעת שבשבילי להיות תקועה בבית זה הדבר הכי נורא שיכול לקרות, כי אני סופר כאילו וורקוהוליק וצריכה להיות בחוץ וצריכה אנשים וזה וזה וזה, ואיבדתי את זה. ואמרתי, וואו, כאילו אני חייבת, אם יש מצב שיכולים להגיד לי יום אחד, שומעת, את לא יכולה לצאת מהבית שלך, את חייבת להיות פה, אני לא רוצה להיות פה. ואז, אחרי הקורונה, עמרי אמר, תקשיבי, מה שהיה, זה שום דבר לעומת מה שהולך לקרות. אז כפרה עלייך, בואי נעבור לגור בתאילנד. ואז הוא תפס אותי באיזה יום יצאתי מהבית ב8 בבוקר, חזרתי ב7 בערב מהעבודה, גמורה, מוטשת, מתוסכלת, ופשוט מצאתי את עצמי אומרת, רגע, אז ככה הולכים לראות את החיים שלי? אני קמה בבוקר, אני הולכת לעבודה, אני חוזרת הביתה בערב, אני גמורה, יושבת, מזפזפת מול הטלוויזיה, הולכת לישון, לא רוצה את הלופ הזה. ועוד פעם. ואז מסופש לסופש, מגיע סוף שבוע, אני אומרת, איזה כיף שבת, בוא נצא בזה. לא, אין לי כוח, בוא נלך לישון, נשלים שעות שלה מהשבוע. לא, תודה, לא בשבילי. ואז הוא תפס אותי יום אחד, חזרתי מהעבודה, אמר לי, ממי, בוא נלך לשבת בים. לא אשכח את זה בחיים, ישבנו בים, שתינו כוס יין, הוא אמר לי, בואי נקנה כרטיס טיסה לתאילנד. לא סיפרת לי את זה. נכון? נכון. כרטיס כיוון אחד. אמרתי לו, אתה יודע מה? לא אכפת לי כלום, יאללה, בוא נעשה את זה, רק תיקח אותי. הייאוש. כל מה שיותר טוב מהמצב עכשיו, אני מוכנה לעשות. ואז באמת קנינו כרטיס טיסה. עכשיו, במאי 22 התחתנו, ובנובמבר כבר טסנו, וידענו בחתונה שאנחנו טסים, אז כבר היה חתונה ומסיבת פרידה וכבר זה, ובאמת היה לנו זמן להתכונן, לא חודש כמו שאצלך, מכרנו את כל הדברים, באמת עשינו פרידות מכל החברים, ועברנו לגור פה. עכשיו, כשאנחנו באנו, אמרנו, אוקיי, אין לנו ילדים. אנחנו אדון לעצמנו, אנחנו יכולים להזרק באיזשהו מקום, אנחנו נבדוק את קוסמי קופנגן ופוקט, נהיה כזה חודש-חודשיים בכל מקום, ובסוף נחליט איפה אנחנו רוצים להיות. הגענו לקוסמוי, ומשם באמת, כמו שאמרת, it's history, כי התאהבנו ומשהו בווייב הרגיש לנו נכון. בדיעבד, אחרי שאני גם מכירה את האופי של כל האיים, זה מה שהייתי בוחרת, לא חד משמעית. אז אני לא קמתי בבוקר מול הנוף, ירדתי לנני, אני קמתי בדירה של 5,000 בת לחודש, שזה 500 שקל. אני לא אשכח אותה את חנאיה. מה זה, את יודעת, אבל תדמיינו לעצמכם מה זה אומר 500 שקל בחודש דירה. אבל זה היה 4 חודשים מטורפים שבאמת בנו אותנו, ומאז כל הצלחה, גם אם היא הכי קטנה, היא מבחינתי סופר היי, כי התחלתי בה סופר לואו כביכול. וזהו. מה שיוביל אותנו ישר, להיכרות בינינו. אוקיי, אז אפרופו סופר לואו, אם אנחנו כבר מדברים על זה. אז כשבאמת שרק הגענו לפה, יש פה עניינים של ויזות ושל אישור עבודה, אני לא אכנס לזה, אבל אי אפשר עכשיו לבוא ולהתחיל פשוט לעבוד. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, מה אני עושה? אני מאמנת כושר, יש לי כישורים, אני אתחיל כזה לחפש את עצמי. היה לנו איזה זוג חברים, דאז, שהיו להם ילדים, ואותה התחלתי לאמן, ואז כשאימנתי אותה, כזה הייתי באה אליה בבית וזה, ואז היא אמרה לי, תקשיבי, יש לי, הילד הקטן שלי, אני צריכה איתו עזרה, אולי כאילו תוכלי, אני אשלם לך, ותהיי איתי כל פעם, אל תהיי איתו לבד, אבל כל פעם שאת איתי, שנהיה כולנו ביחד. אני צריכה עזרה עם הילד. אני צריכה נני, במילים אחרות. אני לא רוצה להגיד את המשפט, כי אנחנו במדינת הזה. כן, הייתה צריכה נני. בקיצור, התאים לה שאני מדברת עברית, שהוא יבין אותי, שזה זה, הוא גם קצת כזה על הרצף, זה היה לה מגניב ומתאים. אני חיפשתי עבודה, רציתי כסף, התאים לי גם, עשינו זאת. יום אחד, היא אמרה לי, תקשיבי, אני רוצה ללכת עם הילדים לבית חב"ד. עכשיו, אמרתי, יאללה, סבבה, מגניב, אני אבוא איתך וזה. אני מוצאת את עצמי באיזושהי נקודה, יושבת, אני וכל הנניז התאילנדיות. והבורמזיות, שזה אפילו יותר נמוך מתאילנדיות. האימא של הילד שאני שומרת עליו, יושבת לה עם החברות שלה ומדברת, והרגשתי בשפל, נקודת התחתית, אחת הנמוכות בחיי, שאני אומרת לעצמי, רגע, אבל עזבתי את כל המקצוע שלי ואת כל החיים שלי, ובאתי לפה, ומה אני עושה? אני פאקינג נני. למה? אוקיי, ואז ככה הייתי ממורמרת וזה, ישבתי בשולחן, במרמור מה זה מרמור? עכשיו, מה זה מרמור? אני, כבן אדם, כרון, אם הייתי רואה את עצמי מהצד, לא הייתי מעיזה. להתקרב. לנשום, לבוא ולדבר. ואז מגיעה אליי מישהי, היי, אני רוני, תקשיבי, שמעתי שאתה מאמנת כושר, ויש לי בדיוק מקום שזה, ואני מחפשת מאמנת, אולי אתה מאמן אותי? ואני כאילו, סבבה. את יכולה כאילו לקחת את הטלפון שלי ולדבר איתי, אם את רוצה, אז אני אאמן אותך. ואם אני לא עשיתי החשק עד עכשיו, אז כאילו...
אז סבבה, אין בעיה. עכשיו, מעניין אותי גם לדעת, מהעיניים שלך, איך זה היה, כאילו, איך תפסת אותי בסיטואציה. תקשיבי, אני באה עם הווייב כאילו של הרגע עברתי לתאילנד, כיף לי, טוב לי, נעים לי, אני כאילו בשיא. ובאנו לבית חב"ד, לא זוכרת, מה? סנדיי סקול נראה לי, נכון? What fucking ever. לא משנה, באנו עם הילדים, וכאילו, פתאום אני רואה את זה, ואני נמשכת אליה. עכשיו, אני רק רוצה לציין שאני ורון נולדנו יום אחרי יום, אמנם בשנים טיפי לשונות, אבל אנחנו מזל אריה, אנחנו סיים אופי, שזה יכול לגרום לנו או להתכסח, או להיות כאילו מאוהבות. מאוהבות קשה, ואני רואה אותה, ואני רואה שהיא בווייב על הפנים, ואני כזה, וואי, אני מקולטת את הסיטואציה, שהבחורה נני לא מסתדר לי. אנחנו במדינה של כאילו, תראי כמה בורמזיות, למה את לוקחת את הישראלית המלאת פוטנציאל הזאת להיות נני, כאילו, ואני הולכת אליה, ואני שואלת אותה מה את עושה פה וזה, והיא מספרת לי על הכושר, ואני כזה בדיוק אחרי לידה, חייבת להיכנס חזרה לעניינים, ואני אומרת לה, כאילו, יאללה, ואני כאילו מתחילה להגיד לך, על הסטודיו של קומו, ואולי תבואי, ואולי תעשי שם, ואני רואה שהבחורה, שאת צריכה כאילו, הצלה! קצת הצלה, קצת כאילו, משהו שיודד אותך וזה. ואמרתי, יאללה, מה אכפת לי? כאילו, אני ישר הולכת על זה. ואז, בעצם שם נגמר המפגש, החלפנו טלפונים, כתבתי לך את הטלפון של קרומו. לא של קרומו, של האי בשיבה. הבריטית הפסיכופתית. הבריטית הפסיכופתית, נכון. יריתי איתך לכל הכיוונים, אמרתי, בבקשה שתמצאי עבודה, כאילו, שיהיה לך טוב, כאילו, באת לפה, לי טוב, שיהיה לך טוב, שתממשי את הפוטנציאל של כולם יהיה טוב. ואז זהו, ואז אנחנו קבענו והתחלנו בעצם את האימונים האישיים. נאמר שלי היה איזשהו קרייסס אישי, ואני לא היה לי חברות. שכחתי מזה. כן, אני הייתי פה לבד בסוף, כאילו, ואז את כאילו פתאום, וואי, אני צריכה חברה עכשיו, אני ממש חייבת לדבר עם מישהי. ואמרתי, טוב, מי אני מכירה, הייתה בחורה ממורמרת מאתמול, בוא נראה מה היא עושה. אני כזה, בא לך לבוא איתי לשפוק את הראש היום, כאילו, לשתות קצת וזה. ואז אמרת לי כן. איכשהו אמרת לי כן, ונסענו יחד בטוק-טוק בפיקאפ. והלכנו לבר ושתינו מרגריטות, והתפקענו וצחקנו וכאילו זהו. כאילו משם נגמר הסיפור. עכשיו גם אנחנו הראשונות מהחבורה הנוכחית, שתקעו כאן יסודות, וכאילו כל מי שנכנס אחר כך מבין שזה כאילו, יש כאן כאילו ליבה. נכון, גם אני חושבת שגם הוותק שלנו, בואי, בסופו של דבר יש לנו פה המון חברות מאוד טובות. מאוד. שבסופו של דבר אני ממש מרגישה שהזמן פה מתשתש, גם הגיל מתשתש. נכון. כלומר, אין שום משמעות לזה שאת בת 39 ואני בת 30, או שאני בת 30 ומישהי אחרת בת 24, אפס משמעות וזה. ממש. וגם לכמות זמן שעובר פה כחברות, בסוף בגלל שהכל סופר אינטנסיבי ואנחנו חולקות מה-day one מכנה משותף, אז גם אם אנחנו חברות חצי שנה, יש חברות שהיא אמיתית וטובה. אבל ולכן, 3 שנים האלה הם חיים שלמים. חיים שלמים. לגמרי. כי באמת, גם קטן פה, גם החברות שלנו הן נורא משותפות, והיום יום שלנו נורא משותף. אם בארץ עם חברות שלך, את לא תעשי קידוש ביום שישי, כי יש את המשפחה, פה זאת המשפחה. נכון, נכון. וגם כאילו באמת, זה מה שיש לנו פה, יש לנו אחד את השני. נכון. ויש לנו יום מאוד מאוד דומה, ועד שכאילו פיתחנו את העסקים שאנחנו עובדות בהם היום, כאילו, היה לנו מלא פרי טיים בגדול, כאילו... וואו, היינו פה בהתחלה בהנימון של החיים. מה זה הנימון? איזה חודשים. הייתי באה אלייך לאמן אותך ביחד עם עמרי, עושים אימון, מסיימים את האימון, הולכים משתכרים. רואים שקיעה, משתכרים, מה עושים מחר? טוב, זה ככה, כאילו, אין חלום. עושים אימון, שותים מרגריטה, עושים אימון, שותים ג'ינטוניק. איפה אנחנו היום? לא לבכות. לא, אני לא בוכה, לא. תשאירי משהו לפעם הבאה. לא, וגם, טוב, בסדר. אז דיברנו על איך הכרנו, דיברנו על... מה הביא אותנו לכאן? מה הביא אותנו לכאן. נדבר על ההבדלים קצת. כן. של מה זה לעשות רילוקיישן לבד. עם 6 בזמנו. אף אחד לא, כאילו, לא, אני רוצה שכולם יעצרו על זה, כי זה כאילו, כן, יש לי 7 ילדים, אני בזה בעל, זה לא כזה בעל ענן, זה פאקינג כאילו, כל הכבוד לך. איפה הדרגות שלי? בדיוק. יש דרגות. יש. בקיצור, אז עם 6 ילדים, וגם על הלדת פה אפשר לדבר, טוב, יש לנו אינסוף על מה לדבר, אבל בואי רגע ננסה למקד את עצמנו, ואני רוצה שכאילו תנסי לחשוב על מה הדברים הכי קשים בלעשות את זה בהרכב הזה, ומה הדברים שהם דווקא יתרון בלעשות את זה בהרכב הזה. אז אני חושבת שהיתרון, קודם כל היתרון הכי גדול זה באמת שעשינו את זה עם ילדים קטנים, שלאף אחד אין עדיין חיי חברה. אף אחד עדיין לא מקובע באיזושהי מסגרת, אין חוגים, באמת כאילו יצאנו מקוביד, כאילו זה
חיים של בידוד, ואז עוד עשינו את הטיול הזה, ובאנו באמת כמקשה, כמשפחה שנורא רגילה להיות כבר ביחד, והכל אינטנסיבי, ואני רואה פה המון משפחות, שפתאום כאילו מגיעים לכאן, והם פתאום כזה, ילדים יותר בני 15-16 כזה, נכון? זה בכלל, זה כאילו קושי רציני מאוד להגיע לכאן עם גילאים שכבר יש חברים, ויש עולם, ויש כאילו, ואתה פשוט תולש אותם, אבל גם האנשים שמגיעים לפה, ויש להם כאילו טווח כזה, עד שהם מכניסים למסגרות, ופתאום הם מוצאים את עצמם עם הילדים כאילו בבית, והם כזה, איך אני מסתדר עכשיו, מה אני עושה איתם? ואנחנו באנו ממש... של מי זה איפה מזדקים, כאילו? כאילו, מה, כן, לא הבנתי, איפה אני מניח את הדבר הזה ב8 בבוקר, כאילו, אני מתגעגע לזה, כי זה באמת מי שרגיל. ובאמת, הלקח חיים הכי מדהים שהיה לי, זה ללמוד להיות עם הילדים שלנו, באמת כל היום, וזה היה מאוד מאוד אינטנסיבי ומאוד קשוח, אבל בסוף אתה מתרגל. אז אני חושבת שזה אחד הדברים שהיו ממש קלים, כאילו, במעבר לכאן, כי אמרנו, whatever, כאילו, אנחנו כל הזמן ביחד, מה זה משנה איפה. כן. הכי קשה והכי מאתגר, כמובן, זה לעזוב את המשפחה שלנו, כאילו, בארץ, ולא שאנחנו גרים ביוון או בקפריסין, שזה קפיצה. נכון. אנחנו ממש גרים רחוק, יש 4 או 5 שעות, תלוי בשעון של ישראל, הפרשים שלפעמים אני פשוט רוצה להתקשר לאמא שלי, חבל, היא ישנה, אמצע הלילה, כאילו. וכשזה 5 שעות זה סופר קשה, זה ממש חצי יום. זה מטורף. כן. וזה פשוט כאילו אתגר שכאילו כל יום אתה קם איתו, ואת מבינה שכאילו את רחוקה, וההורים שלנו מתבגרים, ואין לזה שום פתרון או מזור, כאילו אני התחלתי רק בשנה האחרונה לנסוע לארץ, יחסית הרבה, כאילו, לעתים, גם לטפל בגן, וזה עולם, אני מגיעה לארץ, ואני פתאום כאילו מרגישה את החיבור, ואז את מתחברת, ואז את נכנסת לזה, ואת כבר בארץ, ואת נהנית, ואז את חוזרת לכאן. אז כאילו זה... וגם לחזור לכאן עד שאת עוד פעם... עד שאת מתאקלמת, עד שהראש שלך חוזר לתאילנד, כאילו, את נוסעת לארץ, נכנסת לקצב של 400, כי את... גם יש לך פורמו, כי את רוצה להספיק הכל, כי את כאן לשבועיים, כאילו. חייבת לצאת לכאן, חייבת לראות את אלה. ואז את פתאום מגיעה לפה, הופה, הכל סבאי, הכל רגוע, חזרה לחדר כושר וזה. אז המעברים האלה מטורפים בעיניי. מה הכי קשה לך? אני חושבת שבסופו של דבר, באמת, אם שואלים אותי מה הדברים השליליים שיש ברילוקיישן, העניין הזה של הגעגוע, זה הדבר העיקרי, כי בסופו של דבר על הכל אפשר להתגבר. אני עשיתי בחירה של לעבור לגור במדינה אחרת, אני יכולה להתגבר על כל אחד מהקשיים, כי זאת הייתה הבחירה שלי. המרחק מהמשפחה ומהחברים, ובאמת המשפחה זה בעיניי כאילו הדבר שהוא הכי זה משהו שלא משנה כמה זמן יעבור, ולא משנה כמה זה, עדיין תמיד גם יחרסם בי הנושא של כאילו, אני בחרתי לקום וללכת, ובגללי הם עכשיו בסבל. מתגעגעים וסובלים, כן. ואני עשיתי את זה. נכון. כאילו, את מבינה? הגיל. ואז אני חוזרת לרגע. אבל אני חיה את החיים שלי, או הם חיים את החיים שלי. אני רוצה שיהיה לי טוב, או כאילו, זה דילמה שהיא אינסופית, וגם אין בזה נכון לא נכון, ואין צודק ולא צודק, וזה תמיד ימשיך להיות ככה. אני פשוט חושבת שהמקסימום שאני יכולה לעשות, זה לנסות כמה שיותר לשמור על קשר, ולהגיע כמה שאפשר, ולשתף, ובאמת שירגישו שלא נסעתי ונתלשתי, אלא אני עדיין, זה חלק מהחיים. נכון. ואני חושבת שדוגמה מאוד טובה לזה, כאילו, ב7 לאוקטובר אנחנו היינו פה. נכון. וזה לנו הייתה חוויה אחרת לגמרי, ובאמת כאילו, את היית מאוד מאוד כאילו אינטואיט, ועזרת וחמל, וארוחות וחיילים, ואני כאילו ואני הייתי בחרדה קיומית, ואני הייתי יושבת בבית ובטוחה שאני... שומעת כאילו אופנוע עובר וחושבת שהולכים לרצוח אותך. בטוחה, והטנדרים פה שמסתובבים שהם כאילו הכי כאילו רפרנס נוראי, ואני הייתי שקועה בתוך החרדה הקיומית שלי בתור כאילו, הייתי יושבת במרכז הבית בימי שישי, כי אנחנו שומרים שבת, ופתאום שאת מנותקת מהתקשורת ואת לא יודעת מה קורה, את כאילו בטוחה שכמו ב7 לאוקטובר, העולם כנראה נחרב. ואין יותר עכשיו. אנחנו אנשים שלא נועלים את הבית, כן? כאילו, החלונות, הכל פתוח, לא חלונות, כי יש שיטושים, אבל אנחנו לא נועלים את הדלת. ואין רשתות. ואין לנו פלדלת, ואין כאילו דברים כאלה, ואין ממד, ואין כלום. אבל אנחנו בתאילנד, ועדיין כאילו הרגשנו. אבל אני זוכרת שאחר כך נסעתי, ופתאום קלטתי את העצב של המדינה שלנו, פתאום את נוחתת בארץ ואת... את מרגישה את זה פיזית. פשוט כובד מטורף של אבל ועצב, ואז את מבינה שכמה שאת לא מנסה להיות מחוברת, את בעולם אחר לגמרי. ועכשיו שזכיתי להיות במלחמה עם איראן, אז כאילו פתאום קלטתי, אני כזה, איך אתם
איך כאילו מישהו מעלה משהו בכלל לאינסטגרם? איך כאילו, איך יש תוכן? זה בכלל נושא... כן, זה ממש כאילו, ופתאום הרגשתי את זה מהצד השני. אז כאילו, באמת, איך שלא נסתכל על זה, אנחנו מאוד מנותקות. כאילו, כמה שלא ננסה וזה. אני חושבת שהניתוק הזה, אצלי לפחות, אני יכולה להגיד שאני מרגישה שאני שומרת על עצמי. שאני מרגישה בואי, זה גם חלק מהסיבות שאנחנו פה. אני מפחדת לדבר, כן? יש דברים שאני מאוד מפחדת להגיד. שזה רגיש. כן, אני גם מפחדת להגיד דברים שהשתמעו בצורה שהיא לא נכונה, אבל אני פשוט באמת אומרת שאני חושבת שיש לנו מדינה מדהימה, ועם מטורף שאין כמותו, ולא משנה איפה נהיה בעולם, זה הקור וזה הבסיס וזה המקום שלנו, לנצח נצחים, לא משנה מה. אבל יש בעם שלנו משהו שהוא מאוד יפה, שהוא ככה מאוחד, ועם זאת, גם ברגעי עצב ומשבר, מי שאין לו נגיעה פיזית בדבר, וברוך השם, לצורך העניין, מי שלא מכיר אישית מישהו שנפל, עדיין כולם ביחד נכנסים לאבל. עכשיו, זו הזדהות, אבל זה גם מסוכן. כי בסופו של דבר, הנפש שלנו היא משהו מאוד מאוד רגיש. ופוסט-טראומטית. נכון. ואני חושבת שאם אנחנו כאנשים, לצורך העניין, כן, הדוגמה שהבאת אני הכי נזהרת בעולם, אבל אני רוצה להגיע לאיזושהי נקודה. הדוגמה שהבאת של החמה לצורך העניין, שבזכות העובדה שאני לא הייתי בארץ, ויכולתי לראות את הדברים בחוץ, ממעוף הציפור מלמעלה, כן. יכולתי להיות 100% באמוק על לעשות טוב ולתעל את זה שאני יכולה לתת את האנרגיה שלי למקום שהוא טוב וחיובי ועוזר. ולהועיל בכל הסיטואציה. ולא מקום של אני מדוכאת, אני עצובה, אני בחרדה, אני לא יכולה לעשות כלום. אז עוד אנקדוטה. חד משמעית. כן. וטוב שמאחורינו. נכון. וכן אני רוצה לדבר על האינסטגרם גם. יאללה, בואי נדבר על האינסטגרם. קדימה. במיוחד על הקטע הזה של כאילו הניתוק, או כן לעלות או לא לעלות, או אוקיי, אני יכולה להגיד שאני עובדת באינסטגרם, סבבה? האינסטגרם מבחינתי הוא עבודה, נכון, הוא גם מראה של החיים שלי, אבל בסופו של דבר, זו עבודה לכל דבר, כמו שאני הולכת למסעדה ומגיעה ללקוחות, ככה אני גם מעלה דברים לאינסטגרם, כל סטורי הוא מחושב, אני חושבת על הכל לפני שאני עושה, זאת העבודה שלי, לא מתנצלת על זה, סבבה? נכון. בהתחלה, כשרק עברנו לכאן, להרבה אנשים היה מאוד קשה להבין שזאת העבודה שלי. ואז הם אומרים, רגע, אז מה, את נמצאת שם, חיה לך בקוקוס, חיה בזה, ואין לך זמן לשלוח לי רגע הודעה ולשאול אותי מה שלומי ומה קורה, וממש היו אנשים שרבו איתי על הנושא הזה, ונפגעו מזה שיש לך זמן לעלות סטורי, אבל אין לך זמן להתקשר אליי. עכשיו, בשביל להתקשר לבן אדם ולדבר איתו, אני צריכה לפנות זמן. ממש. אני צריכה להשקיע בזה. אני לא אתקשר ויעשה עוד מיליון דברים תוך כדי. בשביל לעלות סטורי שתוכנן מראש, אני יכולה לעלות, ללחוץ על הכפתור ולהמשיך בחיי. נכון. אז הנושא הזה הוא גם נושא שהוא כאילו, רגע, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. נכון. גם בואי, אני באמת חושבת שאת מעלה את זה, אני חושבת, כאילו, כמה פעמים אני רוצה להתקשר לחברה. אבל שוב, את כאילו, את ביום שלך, במהלך היום שלך, ואת רוצה להקדיש לזה זמן. את צריכה לנטרל את עצמך ממה שאת עושה. נכון. את צריכה להיות בשיחת וידאו, את צריכה לחשוב מה עבר עליה ביומיים, 3 שבוע שלא דיברתם. את צריכה לשאול את השאלות הנכונות, את צריכה להיות מעורבת, כי הניתוק הזה פשוט, גם אנחנו תמיד חייבות יותר, נכון? כי בגלל שאנחנו, אלה אני הלכתי, אז אני חייבת. אז אנחנו חייבות. אז אם לא נזכור שמישהי עשתה פדיקור רפואי, או שהאחות שלה התחתנה, או התארסה, או לא יודעת מה, אנחנו נהיה לא בסדר. אז תמיד כאילו השיחה צריכה להיות מאוד, אז אי אפשר לעשות את זה על הדרך. נכון. ומצד שני יש לך גם הרבה אנשים בארץ, והרבה שאת רוצה לדבר איתם, ואת לא יכולה, כי את לא יכולה להגיע להכל כל היום. אנחנו נצטרך לעשות פודקאסט אחד ולהקדיש אותו למערכות יחסים ורילוקיישן, כי זה נושא שהוא נושא בפני עצמו. מטורף. נכון. מה עוד? מה עוד? אמרנו שנדבר קצת על ההבדלים בין לעשות את זה עם משפחה, עם ילדים, לבין לעשות את זה לבד, כאילו כזוג לבד. אני חושבת שהדבר העיקרי זה הגמישות. שבעצם ברגע שעושים רילוקיישן בתור זוג ללא ילדים, אז סבבה, אז אני יכולה לישון בדירה של 500 שקל בחודש, ואני יכולה רגע להיות בין זה לזה, ואני יכולה להשכיר אופנוע ולא רכב שזה יותר זול, ואני יכולה לעשות ויזה X ולא ויזה Y שזה יותר זול, ולהתנהל בצורה כזאת. וכשיש ילדים, אז יש אחריות. נכון. קטנה. ואז צריך רכב, וצריך בית שיכיל את כולם, אז גם ההוצאות אוטומטית עולות. זה מטורף. זה גם ביטוחים, וגם אנחנו אוכלים פה כשר בבית, אז כאילו זה הרבה יותר יקר, זה כאילו, זה עולם אחר. נכון שאפשר להסתדר פה די טוב, כאילו, גם בסופר המקומי וזה, אבל בסוף, אם אתה שומר על כשרות, צריך להבין שזה העלה מאוד מאוד רצינית בהכנסה. הבתי ספר פה שהם יקרים פיגוזים,
זה דברים שצריך לקחת בחשבון, במיוחד אם אין לך רק ילד או שניים, ונגיד... 6, 4, 5, 6, 7. כן, שזה, טוב, על זה נדבר כבר בפעם הבאה, על הפתרון היצירתי שלי לנושא. רוצה שנדבר כזה על מה אנחנו עושות ביום-יום? בקטנה, כאילו. בקטנה, רק על השגרה, כאילו לא, מה יש לך, מה יש לי, בקטנה, כאילו, בלי עכשיו לפתוח בזה, כי אנחנו נעשה באמת פרק שלם על הנושא הזה. אז יאללה, ספרי לנו. סבבה. טוב, אז כמו שאמרנו מקודם, היינו פה ב3 חודשים הראשונים ממש בירח דבש, והיינו באשליה של כאילו לא נעשה כלום כנראה, ובאנו כזה לפנסיה, יש לנו את העסק בארץ, הייתה לנו אז מנהלת ממש טובה בגן, אז כאילו גם היינו חסרי כל נגיעה לדבר, ובא לי שיעורי חשבון וזה, אז אמרנו, טוב, כאילו פשוט נהיה עם הילדים, נעשה חינוך ביתי. מפה לשם התגלגלו העניינים, ובאמת הקדוש ברוך הוא כיוון למקום שאין לשבת, ואין ככה לנוח על זרע הדפנה. וגם בעלי נכנס לענייני הנדל"ן, מה שבערך 99.9 מהישראלים עושים פה, ובצדק. וגם החלטנו שאנחנו צריכים ליצור פתרון לילדים מבחינת חינוך. וכמו שבארץ, גם פה לא כל כך התחברנו למסגרות חינוך כאן, בעינינו הן נוקשות, לא תואמות כאילו רוח של ילד, מאוד כאילו שטנץ כזה של מפעל של ילדים, זה גם מה שלא אהבנו בארץ בגדול. ציונים, הישגים, ציונים עונשים. וכזה, אתה הכי טוב בזה ואתה הכי טוב, לא יודעת, כאילו לא, פשוט לא, גם אין חיבור לטבע, אין כל כך, לא יודעת, לא משנה. זה נושא בפני עצמו בבתי ספר, ויורידו לי את הראש אם אני אגיד פה מילה לא יפה. אז תיזהרי. אז כן, אז התחלנו, פתחנו ממש בקטנה גן ילדים, שהתפתח כזה בטעות לגילאי, כאילו, עד 14. ונראה בית ספר בינלאומי בטעות. ופתאום, כאילו, כן, והקונספט של הגן היה ממש טוב, ולצערנו גם היה את 7 לאוקטובר, והייתה לכאן פשוט נהירה מטורפת של אנשים. חלק שבאו לברוח, חלק שבאו להירגע, חלק שבאו להישאר. ואז כאילו באמת כל המינוף הזה יצר באמת משהו מוצלח, כי עשינו חיבור כזה בין מקצועות ליבה, לתוך הטבע, לתוך האנתרופוסופי והמונטסורי, ועשינו מין כזה ערבוב. אנשי המקצוע פה הם מדהימים וקל להשיג אותם, ובאמת זה היה חוויה מטורפת להקים את הבית ספר הזה. לא יודעת, כל פעם שאני בהיריון אני מקימה משהו. מצד שני, אני כל הזמן בהיריון. זהו, אז אולי... לא יודעת מה עם הביצה והתרנגולת. אני מקימה בלי להיות בהיריון, אז אולי... לא יודעת מה... אולי זה לא קשור. אני כל פעם שאני אומרת, אני לא פותחת יותר עסקים, בום, נולד עסק. בום, נולד עסק. בום. אבל עסקים כשרים. טוב, אנחנו לא נכנסות לזה. לא, אני רק אספר מה יש, וזה הכל. כן. טוב. אז אנחנו, כשבאנו לפה, זה לא שעברנו לתאילנד ואמרנו, יאללה, נעבור לתאילנד, נפתח עסק. לא, אמרנו, אנחנו עוברים לתאילנד, שלום, ביי. ביי, שלום, תודה. תודה. מה שנקרא. הגענו לפה, ואז באמת בשנה הראשונה, רק למדנו. היה איזה בחור גרמני, שעדיין גר פה, קוראים לו אלכס. תפסנו אותו, היה יושב בבית קפה שהיינו הולכים אליו, היינו יושבים איתו כל יום, 8 שעות. שותים. ושותים. פותחים את העיניים ומקשיבים, לא. פותחים את האוזניים, פותחים את העיניים. נכון. וככה, והוא פשוט סיפר לנו, הוא פה 10 או 12 שנה, הכל מאפס על התרבות ועל הגישה, ואיך תאילנדי חושב, ואיך תאילנדי מסתכל על הדברים, ומה קורה פה מבחינת חוקים, ומה כדאי לעשות, ומה לא כדאי לעשות, וויזות, ונתן לנו, באמת, אני חייבת לו המון, על מגע של כסף בחינם, מתוך רצון שנדע ונלמד, כי ככה התחברנו, את כל התורה כולה על רגל אחת במשך שנה. סיימנו את השנה הזאת ואמרנו, אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים, בואו נעשה משהו, בואו נפתח משהו. עכשיו אני מזכירה, אני מאמנת כושר, בא לי מתעסק בשוק ההון, עבדנו במסעדנות, אבל מי ידע ומי חשב בכלל? מי סיפר לכם? מי? זה מה שנקרא, אנחנו יכולים לתכנן עד מחר, אבל בסוף מה שאמור לקרות קורה. אז פתחנו את ה-Four Spices, שזו המסעדה הראשונה שלנו, מסעדה עם נקודת תצפית, אסיאתית הכי טובה בעולם, מי שלא היה, פרייר. ואחרי 1.5 שנה, פתחנו את הבייקרי, 26. ואחרי כמה חודשים פתחנו את 2 דוכנים בשוק. ויש גם סדנאות בישול שנפתחו ב-Four Spices עוד לפני. וזהו. אבל עכשיו באמת, זהו. די, מספיק, אני הולכת לעבוד על דברים. די, תקשיבי לפודקאסט הזה ממש עוד מעט, ואת תגידי לעצמך, אופסי, אמרתי שדי. לא, אבל עכשיו אני אומרת את זה קבל עם ועדה מול כולם. נכון לכרגע, לעכשיו, לזמן הקרוב, אני הולכת להתעסק בדברים אחרים. בעזרת השם, דברים טובים. אז הספקנו כמה דברים ב3 שנים האלה. נראה לי. זה כאילו, זה לא חלום, כי באמת דברים פה קורים יותר מהר. נכון. הקצב,
אישורי, הכל יותר זורם, נכון? כאילו פחות שמים לך מחסומים. מקלות בגלגלים. כן, זה לא כאילו שאין פה ושם את העצבים. תראה, אני חושבת שהקושי העיקרי פה זה יותר הקטע של לדעת את החוקים והבירוקרטיות במדינה שהיא לא המדינה שלך. נכון. אבל עם זאת, יש מספיק אנשי מקצוע בדיוק. מקומיים, נכון. שיעשו לך את הסגירה של הפינות האלה. בגדול, יש פה אנשים שיעשו בשבילך הכל. ובגדול גם, החוקים פה אומרים, אתה בא לנהל, אתה בא להקים, אתה לא בא לעבוד. בדיוק. מתאים לי. מתאים לנו ממש. לקחתי. עוד שעתיים. את במטבח בפורס בייס. בצ'קר זורקת בנות החוצה לא לעבוד. אבל זה, בתיאוריה הכל יפה. אבל שזה שלך זה כיף, זה עולם אחר. לגמרי. בסוף אני יכולה להגיד כאילו כמה שנגיד הגן בארץ, הוא כבר בן 10 שנים, אבל אף פעם לא הצלחתי להביא אותו למה שאני רוצה, ופה הוא פשוט נולד לתוך החלום שלי, כאילו ככה ראיתי את הילדים שלי, ככה רציתי שהם יגדלו. ככה רציתי, זה מה שרציתי להעניק להם. ובסוף כאילו כל כך היה קל לאפשר את זה כאן. והיום אני ממש גאה בו, ואני, עכשיו הוא כבר לא, כאילו הוא שלי, אבל לא בניהול שלי, אבל הקו, לדעת שכאילו זה הקו המנחה שאני הנחלתי שם, זה פשוט, זה סיפוק שאין דברים כאלה, ובמיוחד זה שאני לא צריכה לעשות כלום. זה כאילו, זה וואו. זה וואו. אחרי שנה מאוד אינטנסיבית. נכון, לא שאלה. שישבתי עם המשקיע של הבית ספר, שהוא עכשיו אחראי על הכל, והוא עושה שם הכל, שפשוט זה ישתלם כל דקה שהשקעתי בזה. אני גם חושבת שבגלל שיש לנו פה פניות ונחת. נכון. ובאמת שקט פנימי, שאנחנו יכולים, כל מי שגר פה, להיות עם הראש רגע ממוקד לדברים, בלי יותר מדי הסחות דעת, בלי יותר מדי דברים שקורים מסביב, בלי יותר מדי, כאילו, אנחנו לא רצים. אנחנו לא בלופ. נכון, אנחנו לא בלופ. אני הרגשתי בארץ המון שאני רצה במקום. נכון. אני רצה ואני בטירוף, אבל אני מתקדמת בצעדי כאילו, לא גמד אפילו. כי את מוסחת כל הזמן, את כל הזמן בתוך השגרה שלך, את כל הזמן כאילו בעיסוקים של המשפחה, בעיסוקים של החברים, יש לך המון הסחות, ואתה לא מצליח להתקדם ככה. כי אתה בן אדם גם בסוף, את בן אדם כזה, אני יודעת לפחות, שמאוד בשביל האחרים, ועוזר, ונכנס לכל דבר, ולוקח אותו קשה, נכון. כן, אני אין חושבת זמן ברגע ששמנו את עצמנו במקום שיהיה לנו יותר נחת, אז יש לנו זמן להגשים חלומות. באמת. נכון. איך אמא שלך הגיבה שאמרת לה? שאני עוברת? כן. אני אומרת אמא שלך, כי לא יודעת, ההורים שלך, איך הם הגיבו? לא, כי יצאת שאבא שלי זורם, אבא שלך, כן, בסוף גם הוא פה. גם אבא שלי ואבא שלך, זהו, כבר בתושבי קבע פה. האמת שבהתחלה נורא פחדתי, כאילו, איך אני אגיד, איך אני אספר, כי לא בקטע של אני מפחדת ממנה, אבל לא רוצה שתכעס עליי, בקטע של אני יודעת כמה אנחנו קרובות, ואני לא רוצה להגיע למצב שאני כאילו פוגעת. מבינה? כי בסוף, ברור. בואי, אמא שלי נתנה את התחת שלה כל החיים בשבילנו, ואז אני אומרת לה, אמא שומעת, אני לא מורתן, ביוש. בול. אז כזה. אז המון כאילו התחבטתי, אבל אמא שלי כמו אמא שלי, כל פעם שהיה לי בחיים איזושהי התלבטות של האם להגיד או לא להגיד ואיך לספר, תמיד היא הפתיעה אותי בתגובה שלה ובאיך שהיא הגיבה לסיטואציה. גם כשרציתי לעזוב, גם ההורים שלי חזרו בתשובה, ורציתי לעזוב את האולפנה ולעבור לבית ספר חילוני. ולא ידעתי איך להגיד, לא ידעתי את זה, ואני לא אשכח בחיים שכשאמרתי לה את זה, היא אמרה לי, יפה שלי, תקשיבי. אני הראיתי לך דרך שבה אני מאמינה. מפה, את ילדה גדולה, תעשי מה שאת רוצה, תלכי, ברור שאני אשמח שתלכי בדרך שלי, אבל אני לא אכפה אותה עלייך, כי את זה את ואני זה אני. אז במעבר, ברור שכאילו היא לקח לה זמן והיה קשה להקל, אבל בסופו של דבר היא אמרה לי, אם זה מה שאת רוצה, אם זה מה שיעשה לך טוב, לכי על זה. והשנה הראשונה הייתה מאוד קשה, עד שהיא הגיעה לפה, נכון. וראתה בעיניים שלה, מה עשינו, עשינו, מה בנינו, איך אנחנו עטופים, מה יש לנו מסביב, ואז אחרי שהיא ראתה את זה, היא כאילו, אני מרגישה שהיא נשמה לי רווחה ונרגעה, ואמרה, אוקיי, אז הם במקום טוב. ובסוף, הורה, מה הוא רוצה לילד שלו? שיהיה לו טוב, נכון. ואז, קאט לטובה ביבר. ספרי לנו. תקשיבי, זה מצחיק, כי באמת לא שאלתי אותך את זה אף פעם, ועכשיו שאת מספרת לי, אז כאילו התחלה דומה מאוד. אבל... אז אני אמרתי לעצמי, טוב, להגיד לטובה ביבר, אני ואמא שלי זה כאילו גרות יחד. אני הייתי פחד להגיד לה. פחד אלוהים. עכשיו, למזלי, עוד גרנו בפרדס חנה חצי שנה, לפני הטיול כאילו שהיינו באירופה. אז יצא שחצי שנה היינו באירופה, ואז חצי שנה היינו בפרדס חנה, וכבר התרגלנו לסוג של חיים שהם כאילו
פחות קרובים מאשר גרנו ברמת גן, והיא גרה אצלי, ואני גרתי אצלה. וכל החיים היא גידלה איתי את הילדים שלי, והיא עשתה בשבילי הכל, מאז ומתמיד. ואז אני צריכה להגיד לה שאני עוברת לתאילנד. עכשיו, לא מספיק היא וגל, הם כמו כאילו חתול ועכבר. אני צריכה להגיד לה שגל אמר לי שאנחנו עוברים לתאילנד, ושאני מסכימה עם זה. אז אמרתי, טוב, רוני, מה הטקטיקה הכי טובה? איך את עוקפת את זה? אמרתי, יאללה, תקלי לי. ואז אנחנו, אני לא אשכח, היינו בסופר בפרדס חנה, היא עשתה לי קניות. היינו בסופר, תקשיבי, אם הייתי עושה את השיחה, זה היה נגמר כאילו לא טוב. אמרתי, אני חייבת עדים. קודם כל, אני חייבת עדים. לא להיות לבד. לא משנה מה היא תעשה, אני חייבת. היא לא יכולה לצעוק פה, נכון. היא לא יכולה להתחרפן, היא לא יכולה להתחרפן. ואז אנחנו כאילו בקופה, ואני כזה, אם את שומעת, אני שמה דברים על המסוע כזה, גם נדבר על כאילו, אולי לעבור לתאילנד, את יודעת, קצת קשה וזה, ואז היא כאילו פתאום התיישבה. היא ישבה שם מאחורה בספסל, מה זאת אומרת לעבור לתאילנד? כאילו מה? לא, אמרתי לה, תשמעי, ניסה כאילו שבועיים, נראה מה קורה, ואז כאילו... תקשיבי, נהייתה לבנה, החליפה צבעים וזה, בסוף הצלחתי איכשהו להגיד לה שזה ניסיון כזה, שזה כאילו בקטנה. לא, היה קשה. זה כאילו עדיין קשה, אבל אני גם חושבת כמו אמא שלך, שהיום כאילו אמא שלי אומרת לי, רוני, תישארו שם. כאילו, כל מה שהמדינה שלנו עברה, כל העצב והצער שבדבר, היא אומרת לי, היא הייתה פה כמובן כבר המון פעמים, כן. והיא אמרה, פשוט כאילו, אל תלכו לשום מקום, אין לכם לאן ללכת, וזה כאילו, אז היה לשמוע את זה ממנה, כי היא אומרת לי, תהיו פה, אל תבואו. תהיו פה, כאילו... עזבת אותי, נטשת אותי, איזה יופי שאת שם תהני. איזה יופי שאת שם תישארי שם, ואז זה כזה נהיה, זה כזה, סוף סוף קצת הרגשה של כאילו, וואי, היא מבינה. היא מבינה למה אני פה, ועכשיו אנחנו גם התחלנו להביא את הילדים לארץ, אז זה כבר יותר, נהיה קצת יותר... תשמעי, מפרשים של 3 חודשים, כאילו, לא לראות את סבא וסבתא, לילדים שלי זה קשה רצח, הם גדלו על ברכיה, ליטרלי, כאילו באמת, הם פשוט מגיל ינקות, הייתי יולדת, והולכת לגור אצל אמא שלי 6 שבועות בכלל בלי למצמץ, לא אכפת לי, גל יכול להיות בבית שלנו, לא להיות בשום מקום, לא אכפת לי, אני אצל אמא שלי, דאגה לי ממשכב לידה, ואז היא כזה אמרה לי, טוב רוני, אני חושבת שכאילו הגיע הזמן שתלכי הביתה, אמא עוד שבוע, וזה כאילו, אין מושלם כזה. אז 4 הגדולים שהיא עוד באמת נורא מחוברת, הם נורא מחוברים אליה. נכון. ואנחנו משתדלים, עושים את הכי טוב שאפשר, אבל לפחות הם כאילו, האמהות נותנות לנו כבר את הגב, כאילו, שזה בסדר, שאנחנו פה. חכי, בוא נראה, אני את הקשה ביותר עוד לא עברתי. את עוד לא עברת את הקשה ביותר? עכשיו אני יש בית אבל שאמא שלך עוברת לכאן, כאילו. שום סיכוי. לא יכול להיות. חיים שלי, גם אם לא יודעת מה יקרה, שום סיכוי. כי אדמת הקודש וזה? בוודאי. אין סיכוי. איזה מצחיק זה. אין מצב. אבל בסדר. never say never, אהובה שלי. הלוואי, חלום שלי. אני אמרתי שאני אפסיק ב5 ילדים ותראי מה קרה. נכון, הלוואי, חלום שלי. תשמעי, בסופו של דבר, כמו שאמרנו מקודם, הקושי היחיד זה הגעגועים, אני צריכה להביא אותם לפה, ביי, שלום, תודה, נגמרו כל הזה. נגמר המשבר. תגידי, את רואה את עצמך פה כאילו forever? תמיד שואלים אותי את השאלה הזאת על בסיס יומי. כי כל הכוח שאני פוגשת במסעדה, השאלה הראשונה זה, מה ולא תחזרו? מה, תישארו פה לנצח? איזה שאלה זה לשאול ישראלי, תגידי לי. לא, זה גם שאלה שהיא כאילו הכי כזה בחוצפה הישראלית, ואני בסדר גמור עם זה, וגם תמיד יש לי את אותה תשובה. אני מסתכלת לאנשים בעיניים ואני שואלת אותם, מישהו יודע מה יהיה מחר? בול. ואחרי כל מה שעברנו בשנתיים האחרונות האלה במדינה שלנו, מישהו יודע מה יהיה מחר? אז האם אני אשאר פה לנצח? האם אני יעשה ילדים, יאכל פלאפה ויחזור? אולי אני אעבור מפה לטימבקטו? לא יודעת. נכון. אני לא יודעת מה יכול להיות. אני יודעת שהמסע הזה של הרילוקיישן פתח בפניי את העובדה שאני יכולה הכל. ושאני מוכנה מהיום והלאה להיות רק איפה שטוב לי. לא יהיה לי טוב? אני כבר לא אהיה פה. כל עוד טוב לי? אני כאן. נכון. מחזירה את השאלה אלייך. סיים, באמת. אלוהים יודע, זה גם כאילו, ככל שהזמן עובר, והדברים משתנים, כאילו, וההורים שלנו מתבגרים, והמציאות משתנה בארץ, אז היו לי מחשבות, עכשיו שהייתי הרבה זמן בארץ, היו לי מחשבות לחזור. קאט לטילים מאיראן? כן, קאט לטילים מאיראן. ואז כאילו ראיתי את הילדים שלי, ראיתי את הבת שלי, זה נורא להגיד את זה, כי ילדים חיים כאילו בארץ ככה הרבה זמן, אבל אני בחרתי והתאפשר לי להוציא את הילדים שלי מהחיים האלה אחרי המלחמה היא של... איך קראו לזה? משהו עם ברזל? חרבות ברזל? לא. הכי לא פטריוטי שלנו, ever. אוקיי, מה שהיה ב-22, נראה לי. ב-2022. שומר חומות, נכון? כן. לא בטוחה. לא בטוחה גם.
אוקיי, אנחנו נחתוך את זה ולא נעלה את זה, ואנחנו נגיד, אחרי המלחמה האחרונה. אחרי המלחמה האחרונה. את מבינה אבל איזה עצוב זה, שאנחנו לא זוכרות מה זה מה, מרוב שהיו מלא, כאילו. וצוק איתן, וזה, אנחנו באמת, זה לא אשמתי. אני זוכרת צוק איתן בגלל שאני הייתי בצבא באותו זמן. אני ילדתי 7 זמן. פעמים, אני יכולה לא לזכור איך קוראים למלחמה. אוקיי. אחרי המלחמה האחרונה, הבן שלי השני, חרפנה, הוא פשוט, אני לא צריכה לספר לאזרחי ישראל מה זה, אבל היה לי את האפשרות ללכת מהדבר הזה, ואיכשהו נקלעתי למצב שבמלחמה עם איראן, כל הילדים שלי, כאילו 5 ילדים איתי במלחמה, ואני רואה את הבת שלי רועדת, ואני רואה את הבן שלי כאילו עם האוזניות של הזה, וכאילו רק לא לשמוע את האזעקות, ואנחנו בגבעתיים, חוטפים את הבומבות האלה, כאילו, אני לא. מספיק, כן. ואז אמרתי, טוב, אז אולי לא נחזור לארץ כרגע, אולי נחכה שיהיה כאילו קצת יותר טוב, או לא יודעת מה. לא יודעת, ואז אני פה ואני כאילו, למה לחזור? ואימא שלי גם לא מסכימה לי לחזור, אז... תראי, התהפכו אבל באמת, כל זמן בארץ הוא זמן שאת מרגישה, וואו, את מרגישה בבית. נכון. ואת מרגישה מוקפת ומוצפת באהבה, וזה מאוד מאוד קשה אחר כך לחזור ולהתנתק מזה, ועוד פעם לחזור. אני חושבת שבגלל שכל הפעמים שטסתי לארץ זה היה בלי עומרי, אז אצלי הרגש מעורב. כי כאילו, תמיד שהייתי בארץ הייתי בלעדיו, ואז בסוף הוא הבית שלי. אז הרגשתי בבית, אבל בלי הזה, כן, הוא בטח. כמו שהייתי שם בלי הילדים. בדיוק. לא התגעגעתי לילדים, אבל עדיין מרגישה קצת בחוסר נוחות, כי... בקול רב, חשבתי זה רק בינינו. אני אגיד את האמת על ההורות שלי. אנחנו נגיד את כל האמת, גם אם זה לא נעים לנו. בגאווה. בדיוק. טוב, אז to wrap it up, נכון? נראה לי שכן. אז אם היית צריכה עכשיו לתת טיפ למאזין, שכזה משחק עם הרעיון, לעבור לתאילנד, אני יכול לעבור לתאילנד, יש לי פרנסה, אני יכול כאילו להסתדר עם זה. מה היית אומרת לו? יש לי סיפור קטן. אנקדוטה. לפני 3 שבועות נראה לי, היו פה זוג חברים שלנו, עדי ובר. הם באו לירח דבש, ואז בגלל כל מה שהיה עם איראן הם נתקעו. ויצא שהם היו פה 40 ומשהו יום, מתוכם קצת יותר משבוע היו איתנו פה. עכשיו, בגלל שהם נתקעו, הם כבר לא היו במוד של ללכת לעשות פומו, הם היו במוד של רגע להיות איתנו. ואז הם באמת ראו את החיים שלנו פה. עכשיו, שניהם עם מקצועות מאוד מאפשרים לעבוד מרחוק, ולהיות כאילו בכל מקום בעולם. וסתם, השתעשענו עם הרעיון ודיברנו איתם, ואני כאילו באתי ונתתי להם את האינפוט שלי ואת הצד שלי. קאט בספטמבר הקרוב הם עוברים לגור פה. אני חושבת שכל מי שרוצה, יכול. זה עניין של מה אתה מוכן להקריב, והאם אתה באמת מוכן להעיז ולחלום בגדול. כי בסופו של דבר המון אנשים אומרים לי, איזה אומץ, איזה אומץ. כל הזמן אומרים את זה. אני לא יודעת... גם אני לא מרגישה. אני לא מרגישה אומץ. זה אומץ? אני גם לא מרגישה שזה אומץ. את מבינה? אבל מי שרואה את זה מהצד אומר, וואו, איזה אומץ לקום ולעזוב הכל. מבחינתי זה להישאר, זה האומץ. כי אני קמתי ועזבתי את הכל, נכון, אבל כי לא היה לי טוב, ובחרתי בעצמי. נכון. ובא לי שלבחור בעצמי יהיה הדבר הלגיטימי לעשות. אז כל בן אדם שיושב ומרגיש שהוא לא במקום שהוא רוצה להיות בו, שהוא הגיע לאיזו תקרת זכוכית שאי אפשר לעלות ממנה, ושבא לו חוויה, אף אחד גם לא אמר שכל מי שעושה רילוקיישן נשאר שנים. אפשר גם לנסוע לתאילנד בלי לקרוא לזה רילוקיישן, כן, בלי כל הגודל הזה. ולהיות שנה בחוויה של החיים ולחזור. נכון. אבל בסופו של דבר חונכנו שהעולם מאוד קטן, וחונכנו שיש לנו את המדינה שלנו, ובה אנחנו חיים, ומדי פעם אפשר לנסוע לאירופה לחופשה, או לחופשה בתאילנד, אבל זה הבית וזה המקום. לא נראה לי שזה טוב מה שאני אומרת עכשיו. למה? לא יודעת. כאילו אני מלכלכת על המדינה, את מבינה? איך? למה? לא יודעת, כי כאילו... נשמע לי לכלוך. אוקיי. קאט. אז אני אומרת שבסופו של דבר, אנחנו התרגלנו שיש לנו מקום אחד ובית אחד. נכון. ואני חושבת ככה ההיסטוריה הביאה אותנו למצב הזה. ואני חושבת שכבני אדם, וואלה, אנחנו יכולים לעשות... אין לנו יותר הזדמנות. רק נספר שלרון יש דרכון אירופאי. נכון. לא, אבל אני אומרת, כאילו, יש לנו חיים אחד. נכון. אנחנו חיים... למה את צוחקת? יש לנו חיים אחד. יש לנו חיים אחד. נכון, יש לנו פעם אחת... תחבירית אפשר להגיד את זה? יש לנו חיים אחד. יש לנו אחד חיים, לא זה. יש כאילו, פעם, יש לנו הזדמנות אחת. נכון. אוקיי? הזדמנות אחת להיות פה. only get one shot לגמרי. איך תבחר לנצל או לבזבז את ההזדמנות שלך? up to you. אבל בסופו של דבר, אני בוחרת את ההזדמנות הזאת לטרוף ולאכול מכל הכיוונים ולהגיע לגיל, בעזרת השם, 80 ולהסתכל אחורה ולהגיד, וואלה, איזה כיף, ולא להסתכל אחורה ולהגיד, איך לא עשיתי את זה? איך לא עשיתי, ואיך פספסתי, ואיך רק רציתי ולא עשיתי וזה. אני לא רוצה לפספס. יש לי פומו. אז השנקל שלי למתלבטים,
הוא כזה. עכשיו, בגלל שאנחנו עברנו לפה, אז אנחנו מקבלות על כאילו כל יום, גם כאילו, מה עשיתם, מה אתם עושות פה, איך אתם מסתדרות, מה העבודה וטה-טה-טה. אני חושבת שאם אתם משפחה, ואני אפנה רק למשפחות, כי אני חושבת שזוגות כאילו שהם צעירים רווקים כמוכם, עופו על החיים שלכם, עופו על החיים שלכם, לא משנה לאיפה, פשוט תחיו. כן. פשוט תצאו מהלופ שלכם ותחיו, כי כמו שאתה אומרת, זה או עכשיו או never. אז אני חושבת שקודם כל, אם אתם באים לכאן עם התלבטות כזאת, של כאילו, האם אני אסתדר כאן? ואני מדברת על אנשים שיש להם פרנסה. כי לבוא לכאן עם ילדים ולאמר ולהגיד, הכל אפשרי. אתה יכול לבוא לכאן ולפתוח עסק ואתה יכול לעשות, אבל נראה לי שהלחץ, וואו, זה נראה לי מלחיץ רצח, כאילו לבוא לכאן בלי גב. אז אם יש לך, נגיד שיש לכם את כל התנאים הבסיסיים, כאילו לבוא לכאן ואת הבסיס הכלכלי הזה וזה והכל, אתם תבואו לכאן ואתם תהיו בכזה מין, טוב, נבדוק את זה, נראה וזה, אתם מאוד מאוד תתקשו, כי אתם כל הזמן תהיו בהשוואה. בישראל כן. יש לי פה וזה. פה אין לנו את הקניון שלנו ואת הנוחות שלנו ואת המבחר המטורף של האוכל. אין לנו גני שעשועים. יש לנו מזג אוויר זבל, בואי let's name it. אני לא אוהבת את המזג אוויר הזה כל השנה. אני צריכה קצת חורף. אני לא צריכה חורף, אני אמרתי לעצמי, אני עושה רילוקיישן, זה למדינה שחם בה כל הזמן. ויש לי דרכון אירופאי, ואני יכולה לגור בהולנד וליהנות. הולנדי שלך מדבר, אני צריכה חורף. אני נגיד, אם הייתי יכולה לבחור מכל העולם, אז הייתי עוברת כנראה לאוסטריה או משהו. לעולם לא. תשלמי לי. שיחה אחרת. בסדר. לא משנה. אז נגיד, אוקיי, אז אין לנו פה הכל, ואנחנו הולכות לקניון, לי זה חשוב. אין לנו את החוויה הזאת. נגיד, אנחנו רוצות ללכת לקנות בגדים, אנחנו צריכות לטוס לבנקוק, או לארץ, כאילו. שזה גם נורא נחמד, אבל. שזה נורא נחמד, נכון, אבל כאילו בארץ, המבחר של האוכל והשפע... אבל תסכימי איתי שברגע שעוברים לפה, החומריות יורדת. נכון. כי הצורך של לקנות בגדים הופך להיות בואי ניסע פעם בכמה חודש. כאילו גם למה? אתה בסוף כאילו מסריח, מגעיל, אל תראו אותי ככה, זה כאילו, מה זה אוברדרס? בסוף אנחנו כל הזמן מזיעות, וכל הזמן חם פה, אז כאילו למה עכשיו, גם יוצאים עכשיו למסעדה, כפכפים, שים לך עמודה, ביי ביי. שלום וביי. נכון. אבל הנקודה היא שבאמת, אתה מוותר על שפע, אל תבוא לכאן בקטע של, וואי, אבל שם יש לי את זה, ושם יש לי את זה, ושם יש לי את זה. אם אתם באים לכאן לחוות את החוויה של תאילנד עד הסוף, נכון. להתמסר לחום ולזיעה, ולמגוון המצומצם ולפשטות כאן, נכון. ולא להיכנס לכאילו, אני באה, אבל אני בודק כזה. לא יודעת, אם אתה בא לבדוק, אתה כנראה כאילו לא תישאר, וראיתי את זה קורה לעשרות משפחות שבאו לכאן, שכזה, האישה הייתה פחות וזה. או שתבואו לחופשה, ותנסו כאילו לדבר עם כמה שיותר מקומיים, תקבלו כאילו איזה רעיון, איזשהו קונספט, כאילו, אבל אני חושבת שאם אתם יכולים לבוא ולאפשר את החוויה הזאת, גם לשים את הילדים שנה בבית ספר בינלאומי, פרייסלס, הילדים שלמדו אנגלית, אימאלה, רק בשביל זה זה שווה. נכון. כי באמת כאילו, אז זה משהו שבארץ כאילו מאוד קשה להגיע אליו, כל הקטע של האנגלית וזה, ולחוות תרבות אחרת והכל. אז אני חושבת שכאילו, אם כבר מישהו אומר, טוב, יאללה, נעשה את זה, לכו לכו אמיצים, לכו כאילו עם הראש קדימה, תנגחו ברעיון הזה, ואל תגידו לעצמכם, טוב, מקסימום נחזור, זה קצת מרתיע, זה קצת כאילו, כי זה נורא קל להישאב חזרה לגעגועים, ולכל מה שהשארנו מאחור. למרות שאני, כשעברתי לפה, אמרתי, אוקיי, נעבור לשנה ונחזור. ואז אחרי שנה אמרתי, אוקיי, אבל ילדים רק בארץ. ועכשיו אני אומרת לעצמי כבר, אני פה טוב לי, זה הבית שלי, כאילו. עוד מה תגידי, טוב, אני ילד בבנקוק, כי שמה זה, בסוף יולדת בנהר. רוני, בואי תדעו לרגע. טיפי. זה נכון. טוב, אז זה העצה שלנו למתלבטים. נכון. פעם הבאה אנחנו נכין נושאים אחרים, אולי נצלול קצת לעולם העסקים. אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו לעוד פרק של כל הג'וס ברילוקיישן. בתיאור הפרק מחכים לכם הכישורים לעמוד האינסטגרם שלנו. שם תוכלו לכתוב לנו מה חשבתם על הפרק, למצוא המלצות, לראות איך זה נראה כאן, ולהיות מעודכנים ומעורבים לגבי הפרקים הבאים. אם אתם מגיעים לקוסמוי, כמובן שאל תשכחו לספר לנו, ונתראה בפרק הבא.